היי, אני חנה שאינו, קוסמטיקאית פארה-רפואית בכירה כבר 23 שנה, מרצה לקוסמטיקה רפואית, אומנית איפור קבוע, מומחית ומורה לתחום, והיום הייתי רוצה לדבר איתכם על משהו מאוד מאוד חשוב. היום אני רוצה לדבר איתכם על התכנים בקורס איפור קבוע אומנותי. בקורס אנחנו לומדים מהו איפור קבוע, מהיכן הגיע, מה ההבדל בין איפור קבוע לקעקוע, מהם הצבעים בהם משתמשים באיפור קבוע, מה ההבדלים בין הצבעים השונים, באיזה מכשור אנחנו משתמשים, מה ההבדלים בין סוגי המכשור הקיימים, סוגי המחטים, סוגי הטכניקות, השיטות, מה קיים היום בשוק, מה הולך יותר, איך מתאימים צבע ללקוחה, איך מזהים את הפיגמנט שלה, איך נבחר את הצבע המתאים כדי שלא ישנה גוון, איך נעצב גבות לכל לקוחה באופן אישי לפי המורפולוגיה שלה. הקורס נחלק לשני חלקים. החלק הראשון תיאוריה, מלווה בחוברת הסבר מפורטת על סמך הנושאים שדיברנו עליהם קודם, והחלק המעשי שבו אנחנו נתעכב על גבות, שפתיים ועיניים. גבות אנחנו נלמד שיטת ההצללה, הבלוק ושיטת השערה, אייליינר עם קו הדגשת ריסים או אייליינר בשני צבעים, שפתיים, תיחום ומילוי. לצורך ביצוע איפור קבוע אומנותי נדרשים יצירתיות, יד קלה, טכניקה נכונה, מכשור וצבעים מתאימים. איפור קבוע אומנותי לומדים אמנם בהרבה מקומות. אני לימדתי בחלק מהמקומות האלה ופיתחתי לי את שיטת הלימוד הייחודית לי, היות ואני באה גם מרקע של הוראה. איפור קבוע אומנותי צריך לדעת ללמד. היות ולימדתי גם בכיתות גדולות, הגעתי למסקנה שהדרך הטובה ביותר ללמוד איפור קבוע היא 1 על 1, באופן פרטי, על מנת שאוכל לראות אותך מבצעת את העבודה מהרגע הראשון של לקוחה מגיעה ועד הרגע שהיא יוצאת מרוצה וממליצה לחברותיה. קורס איפור קבוע שאני מעבירה נעשה באופן פרטי 1 על 1. אני מאוד מקפידה ללמד את כל השלבים אחד אחרי השני, ועד אשר את לא מפנימה את השלב הראשון, אנחנו לא עוברים הלאה לשלב השני. מאוד חשוב להפנים את השלב הנוכחי ורק אז לעבור הלאה. מאוד חשוב לי להגיד שהליווי במהלך הקורס ולאחריו הוא על מנת לתת לך את הביטחון המלא בעבודה, כדי שהלקוחה תצא מרוצה ותמליץ עלייך. אהבתם את הסרטון שלי? הצטרפו אליי בפייסבוק, סמנו לי לייק וכנסו לאתר.